Eloheinu melech haolam asher bachar b'nviim tovim ורצה בדבריהם הנאמרים באמת ברוך אתה אדוני הבוחר בתורה ובמשה עבדו ובישראל עמו ובנביאי האמת והצדק. הפטרת בלק. ויהי שארית יעקב בקרב עמים רבים, כי טל מאת אדוני כרבבים עלי אשב, אשר לא יקווה לאיש ולא יאכל לבני אדם. ויהיה שארית יעקב בגויים בקרב עמים רבים, כאריה בבהמות, כיער כפיר בחדרי יגן, אשר אם יעבור ורמס וטרף ואין מציל. תרום ידיך על צורך וכל אויביך יכרתו. והיה ביום ההוא נאום אדוני ויכרתי סוסיך מקרבך ואיבדתי מרכבותיך ויכרתי ערי ארצך והסרתי כל מצבורותיך ויקרתי כשפים מידיך ומעוננים לא יהיו לך ויקרתי פסיליך מבצרותיך מקרבך ולא תשתחווה עוד למעשה ידיך. ונטשתי אשיריך בקרבך והשמדתי עריך ועשיתי באב חמה נקם את הגויים אשר לא שמעו. שימו נא את אשר אדוני אמר, קום ריב את ההרים ותשמענה הגבעות קולך. שימו הרים את הריב אדוני ואיתנים מוסדי ארץ, כי ריב לאדוני עם עמו עם ישראל. יתוך עמי, מה עשיתי לך? מה העלתיך? ענה בי, כי העלתיך מארץ מצרים, מבית עבדים פדיתיך. אשלח לפניך את משה, אהרון ומרים, עמי זכר נא. יעץ בלק מלך מואב, ומה ענה איתו בלם בן באור, מן השיטים עד הגלגל, למען דעת צדקת אדוני. במה יקדם אדוני? אכף לאלוהי מרום, אקדמנו בעולמות בעגלים בני שנה. וירצה אדוני בעופי עלילים, ברבבות נחלי שמן. האתן בחורי פשי פרי ביתי חטאת נפשי. הגיד לך אדם מה טוב ומה אדוני דורש ממך, כי אם עשות משפט ואהבת חסד וצנע לכת אלוהיך. All right, David from